זאת וכל שפר יהיו לפני השם. כי צריך כל האדם לומר, כל העולם לא נברא אלא בשבילי. נמצא כשהעולם נברא בשבילי. צריך אני לראות ולעיין בכל עת בתיקון העולם, ולמלות חיסרון העולם ולהתפלל בעבור. בעניין התפילה הם בשני פנים. היינו קודם גזר דין למתפללים כסדר התפילה, ואין צריך להלביש התפילה. אבל אחר גזר הדין צריך להלביש התפילה, כדי שלא יבינו המלאכים העומדים לשמאל, ולא יקטרגו. כמו שכתוב בגזירת טירין פתגמין. היינו, לאחר גזר דין, אזי במאמר הקדישין שאלתין, אזי הצדיקים מלבישים שאלתם במאמר. אבל איך את דינן בין קודם גזר דין, בין לאחר גזר דין? על ידי המצוות שאנו עושים. יכולים מה אנחנו לידע בין קודם גזר הדין לאחר גזר דין. ודווקא כשעושים המצווה בשמחה גדולה, כל כך עד שאין רוצים בשום שכר העולם הבא, אלא הוא רוצה שיזמין לו הקדוש ברוך הוא מצווה אחרת בשכר המצווה הזאת. כמאמר חמור לברכה, שכר מצווה מצווה, כולנה מהמצווה בעצמה, וזהו החילוק שבין נבואת משה רבנו לבין נבואת שאר הנביאים. כי פירוש רש"י, וידבר משה אל ראשי המטות, וזה הדבר שציווה השם. פירש רש"י, כל הנביאים נתבעו בכה אמר השם. נוסף עליהם משה שהתנבא בזה הדבר, כי מבחינת כה הוא אספקלריה שאינה מהירה, וזה הדבר הוא מבחינת אספקלריה המהירה. ואילו שתי הבחינות נביאות יש בבת הבורא. יש אדם שעושה מצווה בשכר עולם הבא, שלא נהנה מהמצווה בעצמו. אילו לא היו נותנים לעולם הבא, בשכרה לא היה עושה אותה. וזה מבחינת כה אספקלריה שאינה מהירה. כמו שהאדם שיורד לדבר מרחוק, כן עושה מצווה בשביל שכרה. הבא לעת ריחוק, היינו אחר העולם הזה. ושילום השכר נקרא בשם נביא. כי ראשי תיבות של יבוא ברינה הנושא אלומותיו, שם הפסוק הזה נרמז על שילום השכר. הולך ילך ובכור נושא משך הזר. שמצטער בעשייתה, בו יבוא ברינה נושא אלומותיו. שישמח לעתיד שיקבל שכר המצוות ראשי תיבות של יבוא ברינה הנושא אלומותיו, ראשי תיבות נביא. אבל נביא שמתנבא בזה הדבר, שאינו רוצה שכר במצוות, שאינו רוצה בשכר המצוות, אלא רוצה במצווה עצמה, שהוא משמח כל כך בעשייתה, עד שממאס לכל מין שכר, שנמצא שעולם הבא שלו במצווה בעצמה. וזה בחינת נביא, היינו שילום שכר. מבחינת זה הדבר ובבחינת אספקלריה המהירה. כמו האדם הרואה דבר מקרוב בראייה יפה וברא. כמו כן, הוא נהנה מהמצווה בעצמה, ושכרו נגד עיניו. ומישהו במדרגה הזאת, שעושה מצווה בשמחה גדולה כל כך, עד שאין רוצה בשום שכר עולם הבא בשבילה, הוא יכול לידע בין קודם גזר הדין לאחר גזר הדין, כי המצווה הם... זהו? חב. זהו? בסדר, כן. אז אומר פה השם דרכו, אבל נביא שמתנבא בזה הדבר, שאינו רוצה בשכר המצוות, אלא רוצה במצווה בעצמה, שהוא משמח כל כך בעשייתה, עד שממאס בכל מין שכר נמצא שעולם הבא שלו במצווה בעצמה. וזה בחינת נביא, היינו שילום שכר. ובחינת זה הדבר ובחינת אספקלריה המהירה. כמו האדם מורה דבר מקרוב בראייה יפה וברא. כמו כן הוא נהנה ממצווה בעצמה, ושכרו נגד עיניו. ומישהו במדרגה הזאת שעושה מצווה בשמחה גדולה כל כך, עד שאין רוצה בשום שכר עולם הבא בשבילה, הוא יכול לידע בין קודם גזר הדין לאחר גזר הדין. כי המצווה הם קומה שלמה, והם מחיים את כל הקומה. אין קומת אדם, אין קומת העולם, אין קומת שנה, כי עולם, שנה, נפש הם מגבנים החיות והמצוות, כמו שכתוב, וכל מעשהו באמונה. כתיב, כל מצוותיך אמונה. והקדוש ברוך הוא אחדות פשוט עם המצוות. כשמעשה הקדוש ברוך הוא כתיקונם וכסדרן, אז הקדוש ברוך הוא משמח בהם ומתענג בהם. כמו שכתוב, ישמח השם במעשיו. כמו בעל מלאכה שעושה איזה כלי, והכלי הוא יפה, אז הוא מתענג בה. והשמחה של הקדוש ברוך הוא מלבשת במצוות. כי הם אחדותו, ומי שעושה המצווה בשמחה מהמצווה בעצמה, נמצא שנכנס בשמחה שבמצווה. הוא נכנס בשמחת הקדוש ברוך הוא, שמשמח במעשיו. וזה בחינת ישמח ישראל בעושיו. נמצא, כשיש איזה צער ודין בעולם, שנה נפש, אז בוודאי נגרע משמחת הקדוש ברוך הוא. כמו שכתוב, והתייצב על ליבו. כמו שאמרו, שינה מה אומרת, קלני מראשי. וזה שנכנס בתוך השמחה, יכול בוודאי לידע לפי עניין השמחה, אם הוא קודם גזר הדין, אם הוא לאחר גזר הדין. גם יכול לידע על איזה חלק מהקומה נגזר הדין. כי יודע לפי קומות המצוות, אם אין יכולים לעשות בשמחה ראשי המצוות, היינו מצוות התלויים בראש. ידע שהדין נגזר על ראשי העולם.
שנה נפש, וכן בשאר קומה המצוות. וזה שמעו חמד לברכה בשבת, זכרהו מאחד בשבת. היינו שמחת ותענוג עולם הבא כשהוא בחינת שבת. ירגיל בשלת ימי המעשה שמבחינת מעשה המצוות, שבהם נבראו עולם שנה ונפש. וזהו, ביומו ייתן שכרו. שיהיה שכרו מהמצוות בעצמן ולא תבוא עליו השמש. שלא יעשה המצוות בזכר עולם הבא, שיחר ביד שמש אחר מותו. יפה. בוא נחזור על זה. בחצוצרות בכל שופר, הריעו לפני המלך אדוני. הנה דש. וואי וואי, תודה רבה השם. וואי וואי. אוי. וואי וואי וואי, קראנו מזמור תודה, זה מתאים, הריעו לפני המלך. וואי וואי. כי צריך כל אדם לומר, כל העולם לא נברא אלא בשבילי. מה זה אומר בעברית? הוא צריך לחשוב ככה, כל מה שקורה בסרט זה רק בשבילי. זה רק אני והשם פה בסיפור. אבל לא להסתכל על אנשים אחרים, בוא נגיד, תשמע, למה הם מתנהגים ככה? יש להם בחירה, זה לא בסדר שמתנהגים. אתה מבין? היית חושב שזה גם בשבילהם. אז כן, זה לא בשבילהם, כל היום זה בשבילי. אתה שחקן היחיד פה עם הקדוש ברוך הוא. אתה שחקן הראשי, כולם פה זה ניצבים בסרט, הם שחקנים בלי כוח בחירה בכלל. והתפקיד שלך להיות מתווך בין הקדוש ברוך הוא, להחיות אותם, הם לא יכולים, אין להם כוח מעצמם. וואי וואי וואי. אז הוא אומר, נמצא כשהעולם נברא בשבילי. צריך אני לראות ולעיין בכל עת בתיקון העולם. אם כל זה בשבילי. וזה נראה מזעזע. אנחנו נתקן את זה. אז כאילו, זה שום בעיה, אומר לי, תשמע, יש פה בעיה, צריך לפתור את הבעיה, מה עושים? מה הבעיה? מה הבעיה שלהם? מה לא מתוקן אצלם? מה הבעיה? מה חסר להם? אתה מבין? צריך לעיין, צריך לראות ולעיין בכל עת. תראה גם בהמשך, הוא אומר, הוא צריך להסתכל, מה קורה פה, איזה גזר דין נגזר עליהם פה מלמעלה. אין בתיקון העולם, אם הם לא שלמים, יש עליהם איזה גזר דין נגזר עליהם. יש כאלה הם פה, הם קודם גזר דין, יש כאלה אחר גזר דין. זהו לפני שהם קיבלו מכה או שכבר שרבו להם את הצורה. אבל מישהו אמר לי, מה שיפה שם דרזיב, הוא אמר לי, כולם רוצים לתקן את העולם, אבל לא מהרים אתם מראים את עצמו מתוקן, אז רואה גם את העולם מתוקן. כאילו מה, מראים אני רואה בתוכי את השם, אז נראה גם שהעולם עצמו מתוקן, כי כל העולם זה גם השם, הבנת? כן, אבל זה משפיע עליך, זה הרעיון, הרעיון זה משפיע, גם אתה בחוץ, וגם בחוץ זה בפנים. זה כמו אור ישר ואור חוזר. אתה צריך לתקן את עצמך, אבל אתה צריך שגם בחוץ ישפיע האמונה. מה הכוונה? עכשיו, זה לא הכוונה עכשיו שתקן אותה פיזית. שתראה אותו שלם, סליחה. כאילו לא שתיקח עכשיו פטיש, מברג, אז תסדר אותו, כי זה לא יעבור. מסור חשמלי, אני יודע. רק כיסא חשמלי. זה לא הכוונה ככה. צריך לראות בתיקון העולם, הכוונה חסר לעולם, בעולם התגלות של הקדוש ברוך הוא. ואני צריך כביכול לחבר את השם לכל הדברים בעולם. ותכף נראה, יש דברים שיש להם, הפגם שלהם קודם גזר דין, ויש כאלה אחר גזר דין. ונראה זה כביכול שתי חסרונות שיכול להיות בתמונה. יש חיסרון שהוא נקרא אחר גזר דין. מה הכוונה? שכאילו התמונה והמציאות הזאת הם נותקת מהשם לגמרי. זה כמו אחר גזר דין. היא נראית מנותקת לגמרי מהשם. זה לאחר? זה לאחר גזר דין. כאילו גזר דין זה כמו לגזור, זה כמו משהו לנתק, לחתוך לשתיים, נכון? אז יש דין שגוזר וחותך ומנתק את התמונה. כאילו יש את הקדוש ברוך הוא ויש את התמונה. אז לאחר גזר דין, אחרי שנגזר הדין, הוא גזר את התמונה כבר כביכול, ניתק אותה מהקדוש ברוך הוא. ויש קודם גזר דין, קודם שהוא גזר אותה. היא לא גזורה עדיין. עוד לא קרה מקרה. עוד לא מנותקת. עוד לא הפריד בין... אבל עדיין יש בה בעיה. מה הבעיה? קודם גזר דין.
אז אחר גזר דין אמרנו שזה נראה מנותק. קודם גזר דין, זה מחובר, אבל זה בלי שכל. אתה מבין? זה מחובר, אבל לא גלוי. אין פה איזה שכל, אין פה איזה התגלות, אין פה איזה... אני מאמין שזה מהשם, אבל אתה יודע, תראה איך זה נראה, עדיין לא, אתה לא מתלהב מזה. זה לפני. כן, זה קודם גזר דין. זאת אומרת, יש הרבה דברים, אצלנו קודם גזר דין, לא מנותקים אצלך משהו, אתה מאמין שזה מהשם. אבל אתה יודע, אתה לא רואה בזה איזה התגלות, משהו. אתה עדיין בהסתרה. וואלה, לא יודע אם אתה אומר, היום השם עשה לי משלוח לאיזה מקום, וקפץ לי כאילו עוד משלוח, אתה יכול לקחת כאילו עוד אחד. כן. ולא יותר רחוק. אמרתי, יש משהו שלי, אני מתי כאילו לא מאשר את זה. כן. טוב, השם מביא אותי למקום, קופץ לי משלוח מהמקום שאני לוקח ממנו לאותו מקום. לנו שתי משלוחים לאותו, זה, בחיים לא קורה דבר כזה. האישה עשתה שתי משלוחים לאותו מקום. יפה. אז גם אמרתי, תראה, השם שלי אמר, אתה רוצה שתי משלוחים, אבל כאילו לאותו מקום, באותו דבר, הבנת? יפה. לא עשת עשי כאילו את הזה. אז מה שאתה אומר, לפני גזרת, אמרתי השם זה ממך, אתה תתן שלי, אבל עוד לא ראיתי כאילו את הזה. עלינו... יפה, התגלות. הנה, אתה רואה, אני מנהל את זה. יפה. זה מה שאתה מתכוון כאילו, מבחינה כזאת? כן, כאילו, גם הרעיון שמשהו שהוא קודם גזר דין, זה כאילו, אני מאמין שזה ככה. בדיוק, כן. אבל לא ראיתי פה איזה התגלות, משהו של השם. ודרך אנחנו נראה, זה אותו דבר, כמו הנביאות בעבודת השם, אומר. יש אדם שהוא עובד את השם, והוא מאמין שהמצוות יביאו אותו להתקרב אליו. אבל זה משהו רחוק ממנו. הוא לא רואה איך. הוא לא רואה את זה עכשווי. הוא לא רואה את זה עכשיו בתמונה בסרט. זה לא מעיר לו. הוא לא מעיר לו, זה משהו גבוה, עליון. עתיד לבוא. עוד יום יבוא. הנה זה בא, אולי היום זה היום. לו יהי אמן בכותל. אז הוא חי את העתיד, הוא לא חי את ההווה. הוא מחכה, הוא רוצה שיגיע, אבל זה, אתה יודע. עכשיו בעצם כלום. מה זה צריך לעסוק בתיקון העולם? אז זהו, מה חסר לעולם? צריך לתקן אותו. זה לא של השם אמרת. השם חסר לעולם. לגלות את השם בעצם? כן. העולם, תשמע, עולם פירוש העלם. נעלם. אז תיקון העולם, תיקון ההיעלם. אתה מבין? תיקון ההיעלם. אם זה אצלי, אם זה אצל אנשים מסביבי, אם זה סתם בכל המציאות שאני רואה. גם גויים אפילו בסוף, כאילו... כן? בכל התמונה, כל הזמן יש העלם. בכיסא יש העלם, בשולחן יש העלם, באוויר יש העלם, בכל מקום יש העלם. צריך לתקן את ההעלם הזה. הנה. צריך אני לראות ולעיין בכל עת בתיקון העולם, ממלאות חסרון העולם ולהתפלל בעבורה. קודם כל הוא גם מודיע לך, קודם כל מה זה החיסרון של העולם? חסר להם התגלות של השם. אבל איך אני משיג את זה? העיקר זה ידי תפילה. זאת אומרת, הפה של הבן אדם, זה הכוח שלו להמשיך את הקדוש ברוך הוא אליו. אין דרך אחרת. גם אם זה תורה, זה יהיה בפה, או זה תפילה, זה יהיה בפה, דיבורי אמונה, זה יהיה עם הפה. כאילו הפה יש לו פה את הכוח הכי... מלכות פה. כן, יש לו את הכוח הרציני פה בסיפור. יש לו כוח לחבר את הקדוש ברוך הוא לבריאה. טוב, עכשיו, מסביר לנו, אבל תשמע, צריך לדעת איך להתפלל. כי יש שתי סוגים של תפילות, שהם שתי סוגים של נביאות בעבודת השם. תפילה, איך היא קשור בין נביא לבן אדם שמתפלל? נביא זה מלשון ניב שפתיים. אז יוצא שהתפילה של בן אדם, היא גורמת לו לסוג של נבואה. כשאדם מתפלל, מה גורם לו התפילה? להרגיש את הקדוש ברוך הוא, נכון? אז ההשגה וההרגשה של הקדוש ברוך הוא, זה כמו נבואה. זה הסוג הראשון כאילו? בתוך, נבואה זה בכללי. תדע לך, עכשיו יש שתי סוגים של נבואה. זה כמו נבואה זה עושה. תפילה אני רושם שווה נביאות, כן. נביא. אבל תפילה, תפילה, נבואה. כאילו רק אם הוא אבל מרגיש שהוא לבד עם השם. שהוא כאילו יוצר שנייה... אז בוא נראה, יש שתי סוגים של תפילות, שתי סוגים של נבואות.
יש של משה רבנו ושל שאר... רמות בנבואה. מה שהוא אמר, מה שמשה רבנו ושאר הנביאים. זה כלליות גם, זה רמות כלליות. זה כללי. בכללי, בטח שיש בזה עוד, אתה יודע, בכל רמה יש בה אין סוף רמות, כן? אבל בכלליות יש שתי סוגים של תפילות, שתי סוגים של נבואה. אומר מה? בעניין התפילה הם בשני פנים. קודם גזר דין, מתפללים כסדר התפילה, ואין צריך להלביש התפילה. אבל לאחר גזר דין, צריך להלביש התפילה, כדי שלא יבינו המלאכים העומדים לשמאל, ולא יקטרגו. כמו שכתוב, בגזרה תירים פתגמים, היינו לאחר גזר דין, אזי במאמר קדשים שבטים, אזי הצדיקים מלבישים שאלתה במאמר. עכשיו קודם כל הוא נותן לנו עוד משהו מיוחד. אומר לך, יש שתי סוגים של תפילות. יש תפילה שמתפעלים שהמצב הוא קודם גזר דין, ויש תפילה שמתפעלים אחר גזר דין. מה ההבדל ביניהם? קודם גזר דין, מתפעלים כסדר התפילה. הוא מתפלל רגיל. עוד לא השתנה כלום. למה? הוא אומר, למה? כי כביכול שהוא יתפלל, אז לא יהיה דין יותר מדי גדול בשמיים. אין יותר מדי דין גדול, אז לא יבלבלו את תפילתו. אבל אחר גזר דין, אם הוא יתפלל כסדר, יהיה בלגן. כמו, יש דוגמה לזה, עם נוח, שלא רצו לקרוא את השם שלו, לקרוא לו בשם. למה? פחדו שזה... האבא שלו פחד לקרוא לו בשם. למה שלא היה בעין הרע? הוא יקרא לו בשם, הוא כבר יהיה בלגן. מה, באיזה מקרה? אני אגיד לך, אבל לפעמים אי אפשר להגיד כסדר את מה שרוצים להגיד, למה זה גורם לבלגן. יש כמה דוגמאות, זה אמרתי עם נוח, שפחדו להגיד את השם שלו, שלא היה נרע. הוא רוצה, זה כמו שאתה לא יכול להגיד בפנים לבן אדם ככה, מה שאתה רוצה להגיד. סיבוב. אתה צריך להגיד לו זה בסיבוב, זה מסוכן להגיד לו. דרך רמז. למה? יהיה פה ויכוחים, יהיה פה בלגן. כסדר זה גם כאילו אתה הולך בשבילים שהמלאכים כבר מכירים, אז הם יכולים לחכות לך שם כאילו. כן, אבל הרעיון יותר, שאתה, אם עכשיו בדוגמה, בזמן של נוח כתוב, שהקמה כתוב 9 אותיות של לא להוציא דבר מגונה מפיו. כתוב את הבהמה הטהורה ואת הבהמה אשר איננה טהורה. למה אתה צריך להגיד אשר איננה טהורה? תגיד הטמאה, מה זה כל הסיפור הזה? מה זה? למה? בזמן של נוח, אם היה אומר לו את הבהמה הטמאה, זה היה מבלבל אותו. עכשיו בהמה טמאה, יש פה בהמות טמאות, יש פה זה... זה היה מבלבל אותו, אז הוא אומר, תשמע, אני לא עכשיו אגיד לך בהמה טמאה, בהמה שאיננה טהורה, אני לא רוצה לבלבל אותך עכשיו, אתה מבין? זה לא ש... אתה לא אומר לו, אל תדבר פה, אפשר לדבר בחוץ. אתה אומר בחיובי כאילו. כי הרי, מה קרה? כי הרי הרבה פעמים כתוב בתורה בהמת טמאה, מה זה? זה רק בזמן של נוח, אומר לו... היה בית מקדש, זה היה יותר מבלבל בגלל זה אולי, לא? גם אתה רואה, מצב קשוח, כולם שם בלגן. מצב קשוח. הדור של נוח היה קשוח, כן. כן, כן. וואי. אז זה גם אצל הבן אדם, יש מצב של אחר גזר דין. אתה רואה שבן אדם כרגע אחר גזר דין, אי אפשר לדבר איתו כסדר, מה שאתה רוצה להגיד. צריך להלביש לו את זה. גם רבי נחמן רוצה להגיד לך דבר תורה עכשיו, רוחני, הוא לא ישר מפציץ אותך, נכון? איך הסברים, דיבורים, סיפורים. לא יודע אותך למה שהוא רוצה. אז צריך להלביש את התפילה בעצם. כן, להלביש את התפילה. כי יכול להיות שיקחו לו את התפילה. אבל זה לאחר גזר הדין. כן, כן. כי יכול להיות שיקחו לו את התפילה? זה הכוונה? זה לא שיקחו לו את התפילה, יכול להיות... הם יבינו מזה דברים לא טובים, כאילו. שהתפילה שלו תהפוך להיות דין. כביכול אורבים על התפילה הזאת עכשיו. תהפוך להיות דין. למה? זה זמן קשוח, אתה אומר משהו שנשמע קשוח, יכול לבלבל אותך. אם לא הבינו את זה, אז הם לא יכלו להוציא מזה שום דבר. כן. אז מה הוא אומר ככה? כדי שלא יבינו המלאכים, צריך להלביש התפילה, כדי שלא יבינו המלאכים עומדים לשמאל ולא יקטרגו. אתה מבין למה צריך להלביש את התפילה? איך מלבישים את התפילה? קודם כל, הוא אומר, צריך להלביש אותה בסיפורי מעשיות, הוא אומר.
וואי, וואי, וואי. צריך להלביש אותה בסיפורי מעשיות. מה הכוונה? בגלל שהתמונה פה היא אחר גזר דין, קשוחה. צריך להלביש את האור של השם בסיפורי מעשיות. זה כמו שרבי נחמן אמר, צריך... הוא אמר שידי סיפורי מעשיות מצדיקים, מתארים את המחשבה, כן. נכון? אוקיי. זה סיפורי מעשיות מצדיקים, רק קל"ד. קל"ד, נכון? כן. מתארים את המחשבה. עכשיו, למה זה? כי סיפורי מעשיות מצדיקים, קודם כל זה מצדיקו של העולם. אבל הרעיון, עם מה שהראה להם, היו להם מעשים גשמיים. עשו מעשים גשמיים, וכל המעשים גשמיים האלה בעצם היו, היה ניסים קרה מזה, נכון? היה בזה השגחה. אז אותו דבר ככה לבן אדם, מצדיקו של סיפורי מעשיות מצדיקו של העולם, שכל המעשים והדברים הגשמיים מחוברים לשם. אז זה נקרא, איך מתקנים את אחר גזר דין? שמחברים את כל הדברים הגשמיים מהקדוש ברוך הוא. זה נקרא, בוא נגיד ככה, נגיד עכשיו רבי נחמן נלביש את התפילה שהוא רצה באיזה סיפור מעשה. מה הכוונה? בוא נגיד משהו הכי גשמי שיכול להיות. מה זה, איך יכול להלביש? נגיד הוא רצה עכשיו שירד שפע, אני יודע, שפע עליון מלמעלה. אז זה אומר השם, תשלח לנו מלפפונים, זה השנה, מלפפונים ירוקים, שיהיו מלאים, זה, שיהיו נקיים ולא מלוכלכים, השם תשלח לנו אתרוג יפה, תמיד כל מיני זה. הוא דיבר על משהו גשמי, נכון? כן. אבל הוא הבין שמה זה? משהו רוחני, נכון? אז אצלנו, הפירוש זה שאנחנו צריכים להתפלל, להמשיך את כל הדברים הגשמיים לקדוש ברוך הוא. השם, אתה עשית את זה, ואתה עשית את זה, ואתה עשית את זה, כל הדברים שנראים לי אחרי גזר דין, כל הדברים שמציקים לי, מפריעים לי. כל הדברים שהם אחרי גזר דין אצלי, אני צריך להלביש אותם, הכוונה, לחבר אותם לקדוש ברוך הוא, לעשות אותם לבוש של הקדוש ברוך הוא. אתה עשית את זה, ואתה עשית את זה, ואתה עשית את זה. זה הרעיון של זה. שכל הדברים יהפכו להיות לבוש לקדוש ברוך הוא. מקודם זה היה אחר גזר דין, מציק לי, מעצבן אותי, משגע אותי. עכשיו מה זה? לבוש לקדוש ברוך הוא. אז יש כאלה שלומדים אחרי התפילה, כאילו. כל מיני דברים. כן, כל הלכה, לא יודע, סתם כל מיני, כאילו, מה שבא. מה? כל ההלכות והמצוות, מה הם לבושים להשגת אלוקות, נכון? כן. כתוב זה שאין לנו הקדוש ברוך הוא אלא ד' אמות שהלכה, נכון? כן. ההלכה הזאת היא אותה קלה, השכינה, והשכינה בזה הסודות של התורה, לא הפשט שלה. אלא מה? כל הפשט של התורה בא לקשט, זה כמו קישוטים של הקלה, אתה מבין? אתה מלביש את הרוחניות של זה בעוד סיפור, ועוד הבא, ועוד זה. אתה מבין מה שקורה פה? בגלל זה יש בזה גם משהו יפה, למה? כי לבוש הוא מקיף לבן אדם, נכון? כן. מצד אחד הוא נמוך, מצד שני הוא מקיף לבן אדם, יותר גבוה ממנו. שמחברים את הדברים הגשמיים לשם, אפילו שזה נמוך יותר, אבל אף על פי כן יש בזה משהו גבוה, אשת חיים. יש בזה. כן, עטרת בעלה. דווקא נהיה השגה יותר גבוהה מהדברים הנמוכים. זה עיקר גם זה של הקדוש ברוך הוא, רוצה שימליכו אותו דווקא נכון, במקומות הנמוכים. אז זה, בגזרה תירים פתגמים, היינו לאחר גזר דין, בגזרה תירים פתגמים, שיש גזר דין, אחר גזר דין, במאמר קדשין שאלתין. הקדושים, איך הם שואלים ומתפללים? במאמר, בלבוש. הם לא אומרים ישר את מה שהם רוצים להגיד, את הרוחניות. מלבישים את זה בלבוש. וגם אצלנו זה אומר שמלבישים את כל הדברים לקדוש ברוך. אבל איך ידינן בין קודם גזר דין, בין לאחר גזר דין? איך אני יודע אם עכשיו המצב פה הוא אחר גזר דין או קודם גזר דין? דרך אגב, סתם בשביל להסביר לנו איך זה, מה זה אומר קודם גזר דין, אחר גזר דין? אחר גזר דין זה אמרנו תמונה מנותקת מהשם, נכון? קודם גזר דין
זה הכוונה שיש לי השגה בשם, רק היא גבוהה ועליונה. אתה אני לא מתלהב מזה בעצם? כי זה רחוק, כאילו, מרגיש לי רחוק. מרגיש רחוק, כן, הוא מרגיש רחוק, כן. עוד לא הבנת את מה שקורה בשכל. כן. אז צריך לתקן את שניהם. זה בחוכמה, אבל זה לא, הבינה לא ציירה לי את זה, אתה אומר. כן, כן. משהו כזה. אז יכול להיות גם שתגיד שקודם גזר דין, הכוונה שחסר לו את ההבנה הזאת שזה קודם הגזר דין. מה הכוונה? שזה עוד לא, שכל המציאות הזאת היא עוד לא, היא כולה כלולה אצל השם. כאילו זה בכלל עניין של דין כאילו. כן. אבל הרעיון הוא ככה, הקודם גזר דין זה לתקן את החלק העליון, לדעת שהשם כולו אחד, כולו טוב. לאחר גזר דין זה לתקן את החלק התחתון, לדעת שהוא מלא את כל העולם. זה שתי סוגים של השגות, ולא כל הארץ כבודו, ואין מקום כבודו. אמרנו, בפנים יש לך עוד מלא פרטים, אבל בכלליות זה אותו רעיון הולך. לתקן קודם גזר דין, ולתקן את האחר גזר דין. ומה עם הלפני התפילה? מה זאת אומרת לפני התפילה? כאילו, יש את ההלכה שצריך להתבודד לפני התפילה. אותו דבר, מה הם היו עושים? היו מגיעים... שעה אחת, שהחסדים הראשונים יושבים שעה אחת, מתפללים ושכלנו את לבם להבין הם היו מגיעים להתפשטות הגשמיות, נכון? אנשים מכירים את זה בתורה ד', נכון? מה כתוב שם? שהם מסתכלים ברצון של הרצונות, שהוא מלובש בכל הרצונות הפרטיים של כל הבריאה. וזה נקרא התפשטות הגשמיות, שהם קוברים את משה רבנו, את הדעת שלהם, בתוך הרצון של הרצונות. מה זה אומר עברית? זה אותו דבר. רק פשוט הם פה מכינים את עצמם להתפלל. הם מבדילים כאילו את עצמם הם מאמינים שהשם יתברך מחיה את כל המציאות, אבל גם שהוא השורש של כל המציאות, הוא מעל כל המציאות. וזה נקרא שהתפשטות הגשמיות, שמפשיטים את כל הגשמיות, עושים אותה כולה אחד. וזה אותו דבר פה, זה אותו רעיון. רק פה זה בתוך התפילה. למה זה לפני התפילה? הוא רוצה, הוא מכין את עצמו. הנה זה בא. עוד לא שם. כן, הוא רוצה. רבי יחם אמר שטוב מאוד, שעה לפני השעה התבריאות, שעה שלמה, לשבת לרצות להתבודד. הוא רוצה להתבודד, הוא מכין את עצמו, הנה זה בא. תחשוב, שעה שלמה הוא רק רוצה... הוא יכול להתבודד, יבוא כולו אש. כל דיבור, טס לשמן. אבל איך ידידן בקודם גזר דין לאחר גזר דין? על ידי המצוות שאנו עושים. יכולים אנחנו לדע בין קודם גזר דין לאחר גזר דין. ודווקא כשעושים המצוות בשמחה גדולה כל כך, אז שאין רוצה בשום שכר עולם הבא, אלא הוא רוצה שיזמין לו הקדוש ברוך הוא מצווה אחרת בשכר מצווה זאת. כי מאמר חכמים זרועי ברכה, שכר מצווה, מצווה. הוא נהנה מהמצווה בעצמה. זה רוחני. מה הוא אומר פה? הוא אומר, מי שרוצה לדעת להבדיל בין קודם גזר דין לאחר גזר דין. כאילו, זה שהוא יודע את זה בכלליות, זה לא אומר שהוא מבדיל. להבדיל זה בהרגשה, אתה רואה? כתוב, למה... כתוב שההבדלה ניתנה בכונן לאדם דעת. נכון? אומרים בכונן להבדלה, נכון? כי דווקא שיש דעת, יש הבדלה. הבדלה ודעת הם קשורים אחד בשני. כי אם אין לך דעת, אתה לא יודע להבדיל בין קודש לחול. עושה הכל קודש או הכל חול. אז אתה לא מרגיש את ההבדל, נכון? כן. אז פה, שהדעת היא בפועל, מרגישים את ההבדל ממש. אם אתה יודע משהו בכלליות, אתה מבין שיש הבדל, אבל אתה לא מרגיש אותו. פה, שאתה חווית את זה, אתה מרגיש את ההבדל פיזית. אז זה מה שרוצה להגיד. מה זה איך יודעים? איך הדעת הוא כל כך ברור שאני מרגיש? זה קודם גזר דין, זה אחר גזר דין. מרגיש, בוא נשמע, זה אחר גזר דין, אחי, לגמרי, בטוח, אני חותם לך על זה. זה קודם גזר דין, זה הבעיה שלו שם. שם הבעיה שלו זה קודם גזר דין, זה הבעיה שלו, זה אחר גזר דין לגמרי, זה הבעיה שלו. אתה בטוח בזה. איך אתה מגיע למצב הזה? שאתה יודע להבדיל ככה, ולהרגיש אם הבעיה בתמונה או אצלי, זה קודם גזר דין או אחר גזר דין. זה, אם עושים את המצוות,
בשמחה כל כך גדולה, שמחכים כבר למצווה הבאה. עד ששמחים במצווה בעצמה. שכר מצווה, המצווה. מצווה. הוא אומר, איזה מצווה אני רוצה שתן לי? רוחני. מה השכר תן לי למצווה? תן לי. אני זוכר את השם. תן לי עוד הפעם, תן לי עוד אחד כזה. כי אתה מזכיר לי אותו עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם. אבל אתה יודע שם ציצית, זה לא עושה לו כלום, משתגע. גם פיזית, חם לי, מה זה עזוב שר אותי. המצווה? זה אומר, היה לי כזה כיף, תן לי עוד הפעם, רק תן לי עוד פעם, עוד אחד כזה, זה מה שאני רוצה. אתה יודע מה השכר שאני רוצה למצווה? תן לי עוד אחד כזה, זה היה פגז חבל על הזמן. אבל זה גם יכול להיות בגשמי, זה לא חייב להיות ברוחני. אבל מה בגשמי? זה השאלה. מה בגשמי? גם יכול להיות שבן אדם יכול להגיע לרמה שהוא מבין את העומק של המצווה, שהוא ירצה לעשות אותה עוד פעם. עכשיו, פה זה לא עניין של העומק של זה המצווה. לא של העומק, השכר עצמו זה המצווה בעצמה. כן, אבל בן אדם יכול המצווה בעצמה לשמוח. זה לו את השכר. כן, בן לא אדם רוצה יכול כאילו- לשמוח, אבל גם השכר של בגשמי המצווה. וגם ברוחני. אוקיי, שים לב, פה מדובר ככה, שים לב, לאט לאט. הוא אומר שהוא צריך לסמוך על המצווה בעצמו. עכשיו, בוא נראה מה זה אומר לסמוך על המצווה בעצמו. למה שאדם שמח על המצווה, הוא לא שמח על המצווה בעצמה? יש אחד שהוא שמח על המצווה, אבל הוא לא שמח על המצווה בעצמה. למה? הוא שמח מזה שיתנו לו שכר על המצווה, או כל מיני דברים אחרים, אבל מעצם המצווה בעצמה, הוא לא שמח בה. עצם הדבר. עצם פיזית, עכשיו הוא מניח תפילין, מעצם שמח התפילין, בתפילין שייתן עכשיו עולם הבא. אבל מעצם התפילין עצמו הוא לא אין לו מבסוט. שמחה. אבל הוא אומר פה שכן צריך להגיע לזה. כן, שהתפילין מעצמו ישמח אותו, שעצם לא הדבר הזה- השכר, כן. השכר שהוא אמור לקבל מזה לעתיד לבוא, ישמח אותו, התפילין בעצמו האלה שהוא שם כרגע ישמח אותו. איך זה? בגשמי זה לא יכול להיות בחיים. אז שים לב, קודם כל, מוגבל. אתה צריך לראות, בהמשך הוא מסביר שהקדוש ברוך הוא אחדות עם המצוות. השם והמצוות והנבואה הם אותו בחינה. אתה מבין? השם, המצוות והנבואה זה אותו בחינה. כשאדם עכשיו מאמין בעולם הבא, הוא מאמין שיש שכר על המצוות, הכוונה יותר בעומק שיש שכר על המצוות, שיש רוחניות עליונה על המצוות. זה נקרא שכר על המצוות. ההסתכלות הרגילה של הפשט, מה היא אומרת? שכר זה כאילו עבדתי על המצווה הזאת, אני אקבל שכר, זה משהו לא קשור לזה פיזית, זה לא אותו דבר, זה שכר, נגיד, אתה יכול לעבוד עכשיו... תשלום כזה. כן, תשלום. אני עכשיו יכול להיות שעבדתי בחיטים, אבל אני קיבלתי שכר שלא קשור לחיטים, קיבלתי כסף, נכון? זה לא קשור עכשיו במה עבדתי לשכר. אבל פה זה קשור מאוד. כי פה השכר של המצווה זה הרוחניות, הנשמה של המצווה. זאת אומרת שהוא שם פה תפילין, אז הוא מקבל תפילין עליונים בעולם הבא. והם השכר של המצווה שלו, התפילין העליונים שהוא מקבל. הוא שם ציצית, אז מה השכר של הציצית? הציצית של עולם הבא. הציצית העליונה שהוא מקבל בעולם הבא. עכשיו, אם הוא מקובל לדוגמה, אז מה הוא עושה? הוא מכוון, מה זה הציצית הזאת בעולמות העליונים? דוגמה, אם זה ציצית, אז זה מקיף. אם זה תפילין, זה מוכין. כן? לא משנה, כל דבר הוא מכוון על הרוחניות שלו. אבל גם לזה אין שלמות. נכון? זה נקרא, וזה נקרא שהוא עובד כביכול בשביל עולם הבא. אתה מבין? זה אפילו שזה... גבוה. זה לא כמו אנשים חושבים, הוא עובד בשביל שכר עולם הבא, כאילו הוא חושב בשביל כסף או... זה כמו תורה ל"ז, אותו דבר. שאומר, חלק בתנם עולם הזה וחלק בתנם עולם הבא. ואני רוצה רק לשמח את ברוך. יפה. אותו בחינה, לא? כן, אז זה מילוי בטן. מילוי בטן, יש לך רוצה את העולם הזה, יש לך רוצה את העולם הבא, ואני רוצה רק לשמח את בעולם, אני לא רוצה לא את זה ולא את זה. אז פה, תשים לב, פה בן אדם שהוא אומר, למה אני מכיר את המצווה בגשמיות? למה אני עובד, סובל פה מהמצוות האלה? זה בשביל להשיג את הרוחניות שלה, את העומק שלה, את ה... זה שהוא רוצה את ה... הוא רוצה את האור העליון שלה. זה נקרא גם נבואה. מה זה נבואה? הוא רוצה להשיג את האור העליון של הקדוש ברוך הוא. אתה מבין? אבל הוא לא חושב שזה להכיר את השם, הוא חושב שזה הרגשה עילאית, שאתה כאילו עכשיו נמצא באיזה... אתה מבין? זה שזה מנותק לו מהקדוש ברוך הוא, זה משהו אחד.
פה הוא מדבר בכלליות. לא, איך הוא פה הוא יכול מדבר להגיד? אצל צדיקים למה? מיליונים. יכול להיות שהוא כן יודע פה שזה מדברים האור פה של עכשיו השם. על צדיקים מיליונים, מדברים על השורש עכשיו. נכון שבגשמיות, אנשים לא בדיוק חושבים ככה. יש כאלה גם חושבים פשוט, אומרים, אני עכשיו אניח תפילין, אני אקבל למעלה צ'ק. כן? דבר איתי. אבל פה עכשיו בוא ניקח על השורש הזה, גם צדיק עליון, אומר לך פה נביא, כן? מה הוא מסתכל? הוא רואה את האור העליון של הקדוש ברוך הוא רוצה להיות דבוק בו. וזה כאילו השכר שלו, השכר של העולם הבא שהוא מחפש. אפילו שהוא מחפש אותו עכשיו, אתה מבין? זה לא שהוא חכה עכשיו 1000 שנים, אפילו הוא מחפש אותו עכשיו. הוא רוצה להיות דבוק, מה? באור העליון של השם. בשכר של המצווה. לא במצווה עצמה, תראה איזה מכוערת. זה דבר גבוה, לא? זה דבר גבוה. אבל עדיין, זה אי אפשר, מאדם כזה, הוא לא יודע להבדיל בין כל גזר דין לאחר גזר דין. למה? כי באדם כזה, הוא פשוט, הוא לא יכול לסבול את העולם הזה, אתה מבין? כמו נדב ואביהו. כן, כמו נדב ואביהו. שהם רוצים רק... מצאו את השם בגוף. כן, הם פוגמים בגשמיות, הם פוגמים בהתגלות של השם בתוך העולם. אז מה זה שכר המצווה? שהוא לא רק מסתכל על האור העליון שם, הוא מאמין שכל האור העליון של השם נמצא פה. הוא שמח המצווה בעצמה, הוא מאמין שהתפילין הרוחני העליון נמצא פה ממש. הציצית הרוחנית העליונה נמצאת כאן ממש. הוא נהנה מהמצווה בעצמה. המצווה בעצמה זה רוחניות שנמצאת למעלה, והוא נהנה מהמצווה בעצמה פה. אתה מבין? הוא לא מחר אומר אני ייהנה מהמצווה, מהשכר שלה על עתיד לבוא, או אפילו לא לעתיד לבוא, אני ייהנה ממנה באיזה תענוג רוחני. הוא אומר, פיזית אני ייהנה ממנה. אבל זה לא חייב להיות או זה, זה יכול להיות גם שתיהם, כאילו. שתיהם, צריך את שניהם, זה לא... כן. חייב את שניהם. למה? מי שפוגם בחלק הראשון, מי שלא מאמין בחלק העליון של המצווה, אז איך הוא יכול להיות שמח במצווה? ממה הוא יהיה שמח? הרי מה אתה שמח? אתה שמח עם משהו שטוב. אתה מבין? אתה לא יכול להיות שמח עכשיו, מה זה המצווה בגשמיות? נגיד עכשיו תפילין, מה זה עשוי? אור. מפרה, כן. נכון? וציצית עם מה? צמר חיים. מכבש. כן. אז אתה מבסוט מפרה וכבש, וזה אתה מבסוט. מה מצווה בעצמה? תקפוץ על כבשים ועל זה, תעלה על שברים, תעשה דיו. מה? עם מה אתה מבסוט בזה? זה פיזית אי אפשר. אבל איך תהיה מבסוט מזה פיזית? איך? שידע שהאור העליון של השם, המצווה תפילין העליונה נמצאת פה. אתה מבין? יש לך דרך על ידי המצווה הגשמית הזאת, לגלות את הדבר הרוחני. לגלות את הדבר הרוחני פה. כי אם לא תכיר את הגשמי, אז תגלה את הרוחני. אז זה נקרא להוציא מכוח אל הפועל את הציצית, את התפילין, את השבת. זה נקרא אצל רבי לחם על מצוות רוחניות. אתה מבין למה? כי הם פיזית פה, אתה מבין? הוא לקח את הציצית שהיא בשמיים, הוא עשה ציצית כאן, הנה השם מציץ עליי. כי הציצית הגשמית, היא ממש, היא הציצית הרוחנית, זה השם מסתכל עליי, זה. זה אמור להזכיר לי את זה. כן. זה צריך להוציא מכוח אל הפועל את כל המצוות. הנה, תראה עכשיו מה אומר פה. אז זה שתי בחינות של נביאות. ואלו השתי בחינות, וזה החילוק אנחנו, נכון? וזה החילוק שבין נבואת משה רבנו לבין נבואת שאר הנביאים. כפירוש רש"י, וידבר משה אל ראשי המטות, זה הדבר אשר ציווה השם. פירש רש"י, כל הנביאים נדברו בכה אמר השם, נוסף עליהם משה, שהתנבא בזה הדבר. כי בחינת כה הוא הספקלריה שאינה מהירה, וזה הדבר הוא בחינת הספקלריה המהירה. וזה הדבר, זה גם המצווה, כאילו. כן, זה, כמו שאתה מצביע, זה השם קיווינו לו, הנה. זה הדבר. פה, זה לא משהו שהוא שם רחוק ממנו. כה זה כה אמר. משהו רחוק. כן, כמו משהו. בוא נגיד זה האספקלריה, אז הם רואים את העולם הבא, וזה המצווה, שמגיעים דרכה האספקלריה זה המצווה, וזה לא עיר להם. לא, אז ולמשה רבנו גם המצווה שדרכה הוא מגיע לדבר הזה, אז זה כן עיר לו. אספקלריה, בוא נגיד ככה, אספקלריה זה כמו מראה, נכון? כן. יש אספקלריה מהירה, ואספקלריה שלא מהירה.
מה הכוונה? מראה זה אספקלריה שלא מהירה, מנורה זה אספקלריה מהירה. נכון? אספקלריה זה כמו זכוכית, לא? עדשה. מראה זה אספקלריה שהיא לא מהירה. אבל מה? היא יכולה להראות לך משהו שרחוק. בדיוק. נכון? היא יכולה להראות לך דברים רחוקים שמהירים. כן, אז גם הדבר הזה שמראה לך, אז אם הוא מהיר, אז זה כאילו השמחה במצווה. אז זהו, אז הספקלריה שלא מהירה, זה הכוונה, זה המצווה הזאת, היא הספקלריה שלא מהירה, רק היא מראה לך שיש איזה משהו. יש משהו רחוק. אבל אצל משה רבנו, הספקלריה בעצמה היא מהירה. המצווה בעצמה, אור. זה מנורה, זה לא מראה. זה כמו שזה אחד אמר אבן טוב. אחד אומר חלום. אחד אומר חלון. או חלון או אבן טוב. אז כל המצוות, או שהמצוות זאת חלון, שאני יכול לראות על ידת השמש, תכלית עולם הבא והחלום, או שהיא זה אבן טובה, מהירה מעצמה, פה. זה או זה? לא, אמרנו שתיים. תראה שתיים, אבל יש עוד זה או זה. זה ההתחלה, איזושהי אספקלריה שהיא לא. מה ההבדל ביניהם? אחרי זה נהיה אספקלריה מהירה. אתה מבין מה העניין? אספקלריה שאינה מהירה, אספקלריה מהירה. אז בקיצור, אספקלריה שלא מהירה, זה הנבואה של כה אמר השם, זה תיקון של קודם גזר דין. כה אמר השם, כאילו שמה, רחוק. ואספקלריה מהירה, לאחר גזר הדין. לאחר גזר דין. כבר אין דין. לא, יותר קשור. אחר, כן, יותר קשוח. עולה רמה כאילו. התיקון שלה לאחר גזר דין. האספקלריה המהירה, לאחר גזר הדין. היא מתקנת אחר גזר הדין. שבע מגילה. זה מה שמיוחד בה. שאתה אחרי גזר הדין מתקן. שזה, תוך הגזר הדין הזה, גם שם יש אלוהים, גם במקום הנמוך הזה... אז למלאכים אין מה להגיד, כי הם לא יכולים להגיד הוא עשה את הדבר הזה רק בגלל העולם הבא, או שהוא שמח במצווה בשביל עוד מצווה למצווה עצמה. כי אתה רואה שהחידוש פה, שיש צדיקים כאלה שגם יש גם כבר גזר דין, יש כבר אחרי גזר דין, הם עדיין מתפללים. הבנת? זה מעלה. יש כאלה צדיקים שגם אחרי גזר דין יודעים לסדר את העניין. אתה מבין? הם פשוט מתפללים בצורה שמלבישים את התפילה. אתה רואה? להלביש את התפילה ולהיות שמח המצווה הזאת, זה אותו רעיון. איך זה אותו דבר? איך שוב? להלביש את התפילה ולהיות שמח במצווה בעצמה, זה אותו רעיון. כי המצווה בעצמה היא לבוש. אתה מבין? לבוש של השם. לבוש של הקדוש ברוך הוא. ברגע שאני שמח המצווה בעצמה, אתה מתכוון? זה דומה, זה אותו רעיון. אבל איך לימוד סיפורי מעשיות קשור להלבשה? איך מזה הוא ישמח במצווה בעצמה? הרעיון פה שגם הגוף של המצווה זה כמו סיפור מעשה. כי זה דבר מעשי, גשמי, אתה מבין? ואם הוא יכול לשמוח בדבר הגשמי הזה, אז הוא יכול להלביש את התפילה שלו בדברים גשמיים. הבנת? שהוא יעשה את זה, אז הוא יוכל להלביש את זה על ידי לימוד או על כי זה סיפורי אותו רעיון. מעשיות. כי להלביש את התפילה בסיפורי מעשיות, ולשמוח במצווה בעצמה שהיא מעשית, זה אותו דבר. זה להכניס את האור של השם בתוך המציאות, וגם זה להכניס את האור של השם בתוך המציאות. כאילו, סיפורי מעשיות זה, אני יכול להכניס את זה עכשיו, יעני, בתמונה של פנחס? כל תנועה יש לך סיפורי מעשיות, כל מעשה בעולם העשייה. כאילו זה סיפור בתנ"ך? לא, זה נכניס מהשם. לא, זה לא רק סיפור מעשי, כל המציאות פה זה סיפורי מעשיות, כל דבר שהוא מעשי. הרעיון של סיפורי מעשיות, אני מדבר על משהו שהוא מעשי. כמו מגילת אסתר, מה זה מגילת אסתר? כן, אבל מה הוא יעשה בתכלס? כאילו, מה הוא ילמד, לא יודע, נביאים, כתובים, סיפורים כאילו? או מה? לא, סתם אצל רבי נחמן, איזה סיפורי מעשיות אתה מספר? מהשם. סיפורי מעשיות פיזיים, הוא אומר, על בת מלך שנעבדה, והדברים כאלה, שנראה דברים גשמיים שלא קשורים לתורה. דווקא. למה? כי אם זה נראה קשור לתורה, אז יהיה להם דין. כן.
הבנת? כמו לדוגמה, ואז אחרי שתלביש עליהם את הרוחני, אז זה כאילו לבשת את התפילה שלך. יפה, זה כמו שתבוא לדבר עם בן אדם, שהוא יושב, הוא לא יכול לדבר את הדברי תורה, הוא יתעצבן. אז תדבר לו את השם. אתה מדבר איתו דברים גשמיים, אבל בתוך הדברים הגשמיים אתה מדבר לו את השם. אתה מבין? ככה המלאכים המקטרגים... זה סתם סיפור, עזוב אותו. כן, זה כל טוב, תעבירו את התפילה להשם. יפה. מעלה את החן של החשיבות של זה. כאילו העץ הערה אומר לו, תשמע, העץ הערה אומר לבן אדם, אם זה דבר תורה, אל תשמע, עזוב. אבל השם סיגריה מותר, נכון? מותר לזה סיגריה, נכון? אז תגיד, השם מכניס לי את העשן, השם מוציא לי את העשן, אתה מבין? השם איתי בתוך הסיגריה. אז זה הוא לא יכול לקטרג. הבנת את העניין? כי זה לא דבר תורה. באמת. אבל זה יותר גבוה. למה? כי הוא שמח המצווה בעצמה פה. כי זה התורה בעצמה. זה איפה שהתורה צריכה להביא אותך למעשה. הנה, בוא נראה. ואלו השתי בחינות. נביאות איש בעבודת הבורא. יש אדם העושה המצווה בשכר עולם הבא, שאינו נהנה מהמצווה בעצמה. לא כיף לו. הוא לא נהנה מהמצווה בעצמה. אילו לא היו נותנים לו עולם הבא בשכרה, לא היה עושה אותה. אם לא היו נותנים לי עולם הבא, אין מצב הייתי עושה דבר הזה, קשוח להלאה. וזה בחינת כה, אספקריה שאינה מהירה. כמו אדם שרואה איזה דבר מרחוק. כן, הוא עושה המצווה בשביל שכרה, בא לעת רחוק. היינו אחר העולם הזה. בשילום, דרך אגב, שים לב שזה לא רק אחר העולם הזה פיזי, גם אחר העולם הזה ברוחניות. רוצה להשיג איזה השגה עליונה, איזה משהו, איזה אור עליון, משהו אחרי העולם הזה. דבר גבוה. כן? לא רוצה להתקע. ושילום שכר נקרא בשם נביא, כי ראשי תיבות של יבוא בראינה נושא אלומותיו, יבוא בראינה נושא אלומותיו, ושם בפסוק זה נביא, ושם בפסוק הזה נרמז שילום שכר, הלוך ילך ובכו, נושא משך הזרע, כאילו ככה, הלוך ילך ובכו, נושא משך הזרע, כבד עליו, הוא שמו על הכתפיים את הזרעים, והוא זה, הוא שם את הזרעים באדמה, הוא סוחב את זה. בוא יבוא ברינה, נושא אלומותיו, מבסוט, יגיע עם האלומות בסוף. אז הוא מצטער על הגוף של המצווה, אבל הוא שמח על הרוחניות שלה, אתה מבין? הוא מצטער על הגשמיות שלה. מה הכפילות של ההלוך ילך? הלוך ילך ובכו. כאילו, הכפיל את ההליכה. קודם כל בפשט הוא הולך, הלוך ילך, הוא הולך הרבה פעמים, כן? זה לא פעם אחת, הוא צריך לעשות את זה הרבה, אבל בסוף הקצירה זה פעם אחת. זה הרבה, הלוך ילך ובכו. אבל תראה כאן, הלוך ילך נושא משך הזרע, זה כבד עליו. קשוח. בוא יבוא ברינה, נושא אלומה מבסוט מהרוחניות. כי זה נושא, זה מרים אותו. אז זה גם מתאים פה שהלוך ילך, הלוך בגשמיות, ילך ברוחניות. ושניהם זה כבד עליו, גם בגשמי וגם ברוחני. שמצטער בעשייתה, בוא יבוא ברינה נושא אלומותיו, שישמח לעתיד שיקבל שכר המצוות. ראשי תיבות שיבוא ברינה נושא אלומותיו, ראשי תיבות נביא. זה רמז לסוג של הנביאים, אתה רואה? שמה היו עושים? הם היו מדבקים את הדעת שלהם באורות עליונים, בעולמות עליונים, מעל התמונה. וואי. יכולת לדעים שרבי נחמן נקראים נביאים. כן. תראה, זה נבואה בעבודת השם. אז כל פעם שאדם רוצה לדבק בעולמות עליונים, שרוצה לדבק באור של השם, אז הוא נביא שבאספקריה שנקראת כה. וואי. אבל נביא שמתנבא בזה הדבר. השם ישמור אתכם. אמא שלי, שלום השם. שאינו רוצה בשכר המצוות, אלא רוצה המצווה בעצמה. שהוא משמח כל כך בעשייתה, שמאס בכל מין שכר. נמצא שהעולם הבא שלו המצווה בעצמה. וזה בחינת נביא היינו שילום שכר,
מבחינת זה הדבר. כמו זה השם קיווינו לו, פה, זה, רואים מול העיניים. וואי, וואי. מבחינת אספקלריה מהירה, כמו אדם רואה דבר מקרוב. בראייה יפה, רואה? ברורה. פה, מקרוב. קרוב אליך הדבר. בראייה יפה וברורה. הוא ברא, כמו כן, הוא נהנה מהמצווה בעצמה ושכרו נגד עיניו. ומישהו מדרגה הזאת שעושה המצווה בשמחה גדולה כל כך, עד שאין רוצה בשום שכר עולם הבא בשבילה, הוא יכול לידע בין קודם גזר דין לאחר גזר דין. למה אמרנו? כי מישהו יודע עכשיו, מישהו שמח המצווה רק בעולם הבא שלה, אז זה קודם כבר. אז יש לו רק קודם גזר דין. כן. אתה מבין? כאילו גזר דין זה שהוא נפטר. הוא יכול לתקן את הקודם גזר דין. אתה מבין? מי שמה? מי שיש לו, מישהו חושב שיש לו שכר גבוה. מי שעובד את השם בשביל שכר עולם הבא. נכון. עכשיו זה לא רק פיזית בשביל העולם הבא, אלא בשביל לקבל אורות עליונים, לעוף גבוה, לקבל חיות עליונה. הוא מדוכא בעולם הזה. כן, יפה, אז הוא אומר, הלוך ילך ובכו, נושא משך הזרע, הכל כבד עליו, הרגתם אותי. בוא יבוא ברינה, נושא לו מותי ומחכה, הנה זה בא, איפה יגיע הלומות. הוא מחכה שזה יבוא, הוא יהיה מבסוט אבל שזה יגיע. הוא חיכה, הנה זה בא, עזוב זה הגיע. אז זה נקרא שהוא יודע לתקן את הקודם גזר דין, אבל הוא לא יכול לתקן את אחר גזר דין. מה הכוונה? ברגע שיש משהו בתוך העולם הזה בלגן, הוא יברח ממנו. הוא לא יתמודד איתו, הוא אמר, זה אני לא יכול להתמודד עם דברים כזה, זה אחר גזר דין. זה שאלוהים יעזור להם, אני אומר. אז הוא, למה? כי הוא לא מוכן לגלות את השם בתוך המקומות הנמוכים. זה נקרא שהוא לא יכול להיות שמח המצווה בעצמה. הוא לא מאמין שעצם הדבר הפיזי הזה הוא התגלות של הקדוש ברוך הוא. אתה מבין? המצווה הזאת היא נכון שהיא גשמית, אבל מי עושה אותה? השם, הוא בתוכה ממש. המצווה בעצמה היא התגלות של הקדוש ברוך הוא. רק על מצוות או בכללי על החיים? בכללי, על כל המצוות. הוא אומר, זה המצווה. לא, גם לא על מצוות. גם לא על מצוות. המצוות זה דוגמה לעבודת השם. זה דוגמה לעבודת השם. שאתה צריך שתי דרכים של נביאות, הוא קורא לזה, בעבודת השם. צד אחד צריך כה אמר השם. צריך לדעת שיש לכל דבר שכר ודבר עליון ואורות עליונים, שעוד לא התחלתי כלל. וואי, וואי, וואי. שתודה. מצד שני, אני צריך לדעת שהשם פה איתי, קרוב. הוא גם רחוק וגם קרוב, גם כה אמר השם, וגם זה הדבר. זה אולי נגיד נביא שהוא מביא את האור של העולם הבא לפה. איך אבל אני יכול נגיד להבין את זה סתם מהחיים? נגיד אני עכשיו קרה לי איזה מקרה שעיכב אותי שעה וחצי, שעתיים, פספסתי שיעור תורה. יפה. בעבודה, כן? יפה. איך אני... קודם כל, אתה יודע, אני כזה מיואש, מה, פספסתי. וואי, וואי, וואי. בסדר, קודם כל מי עשה את זה? איך זה קרה? איך זה קרה? מה, זה העבודה, לא, אולי זה תאוות אני... בצע שלי, של וואלה, תשמע, ראית שמסתבך, תשחרר, לך הביתה, מה? ומאיפה הגיע התאוות בצע שלך? מאיפה הגיע? מאיפה כל הסרט הזה איפה הגיע? הרצון הזה? מי העביר את הרצון? ואיפה כל הסרט הזה שנפל עליך? בצע? כן? כן? אני חושב שזה אני, לא? אתה רואה? איזה בדיוק אמרה? לא, אני לא אלוקים, אבל כאילו, החמדנות הזאת זה אני, לא? תשמע, זה שיש לבן אדם חמדנות, יש לו מידות רעות, זה לא אומר שהמציאות שקורה איתו היא לא מנוהלת מהקדוש ברוך הוא, אתה מבין? צריך לעשות תפרד בראש מעניין של הבחירה והידיעה, אתה מבין? צד אחד צריך לדעת, מה שעבר עליי זה 100% מהקדוש ברוך הוא. קודם כל, מה המטרה של זה? למה השם עשה לך את הניסיון הזה, את הצמצום הזה, בשביל מה? מה הוא רוצה? מה התכלית של זה? להרחיק אותי ממנו הוא לא רוצה. לא רוצה, זה שיקרב אותך, נכון? נכון. הוא עושה את כל הניסיון הזה וכל הבלגן הזה, ושלא נעים לך, ואתה אומר לך בראש, בוא איזה חמדנות יש לי, ואיך הגעתי למצב הזה, ושמה הגעתי, על מה עתינה לעלמה שפלה, שמה הגעתי לעולם הזה. אתה עומד רבנו בבוקר, בערב... זה כמו... שם בשביל. וואי, וואי, וואי.
בבוקר רבנית. ממש קצר. שלא תסתום אוזניים, שלא תסתום אוזניים. זה כמו זה, רבי נתן, שהוא הלך עם הבייגלה, לא? אמרו לו, הוא היה תור שלו להביא בייגלה, הוא הולך לקנות את הבייגלה, ואז הוא אומר, שזה באתי לעולם, של להביא בייגלה. איך הגעתי למצב הזה, כל היום לומד תורה, מתפלל, בסוף נהיה ממני בייגלה. אני זוכר מה שאתה כן מאחר. אבל אחרי שהוא הכיר את רבי נחמן, כן. הוא אמר, אני אקנות בגלה. אבל זה קרה, ברגע שזה קרה לו, זה גרם לו להגיד, עזוב את הבייגלה, להיכנס לאיזה בית כנסת, ולהתבודד שם. כן. נכון? אז זה נקרא נבואה שכה אמר השם. אמרת כאילו, הבגלה גרמה למשהו טוב יחסית. אפילו שהוא עשה משהו כאילו לא טוב. אבל זה גרמה להביא אותו למקום יותר טוב. הבייגלה? כן? למה? כי הוא היה לו מרמור כזה, איך הגעתי לפה, זה גרם לו ללכת להתבודד. אתה מבין מה שקרה פה? אוקיי. אז עשה לו טוב. יותר טוב. סידרת לי הכל. אז עשה לו טוב. כל הצמצום, כל האיסורים, כל הצרות באו כדי לצמצם את המרחק בינך לבין בורא עולם. עושה לך הרגשה שאתה רחוק, ואתה צריך להתקרב. אז זה כה אמר בגלל זה השם. גם זה בא בצמצום. יפה, כל נגיד הקדוש הצמצום ברוך בא הוא לצמצם את מצמצם המרחק. כן. מצמצם ממך פרנסה כדי שתצמצם את המרחק בינך לבינו. זהו, אבל אתה רואה אז מצד אחד, זה התחלה, הוא אומר ככה, התחלה, כה אמר השם. מה הכוונה? אתה יודע שזה מהשם, אבל זה בשביל לקרב אותך. זה בעצמו לא קירוב. הוא אומר, זה בשביל לקרב אותי. מצמצם אותי, קשה לי, לא נעים לי. מה המטרה של זה? שבסוף זה יקרב אותי. נכון? אבל יש מעלה יותר גבוהה, שהיא מאמין שזה בעצמו זה הקירוב. קירוב. איך? לא יודע, אבל איך זה בעצמו קירוב? זה הבדל. אנחנו בשגם זו. אתה מבין? זה הרעיון, זה נכון, כמו שאמרת עם רבי עקיבא, הוא אמר גם זו לטובה. גם זו לטובה, שיצא מזה משהו רבי עקיבא טוב. אמר כל מן דאביד, נכון? כל מה דוד אחמא הייתה מבין, נכון, ורבי נחמן אמר- גם זו לטובה. אז אותו דבר, הוא אמר, זה יהיה לטובה, יצא מזה משהו טוב, וזה גם זו לטובה, זה בעצמו טוב. כן. אז זה אותו דבר. זה צריך לבוא גם עם השתדלות, כאילו. סתם לדוגמה בסיפורים שלנו וזה. לא, הרעיון, שזה שאומר, אז יהיה לטובה, זה בעצמו לא טוב, עתיד לצאת מזה משהו טוב. לא כמו עכשיו עם זה המצוות, הוא אומר, כן, זה המצווה בעצמה היא לא משהו. כן, אבל עם השתדלות. עתיד לבוא יהיה בזה איזה משהו. נכון? עוד יום יבוא, יהיה לי איזה שכר מהמצוות, יהיה מזה משהו. אבל ברוחני זה עכשיו זה טוב, זה הכי טוב בעולם. אז זהו, אז המעלה יותר גדולה, יותר גדול. שהוא מצליח לגלות שגם זה בעצמו היה טוב, אבל צריך את שניהם. מה אתה הרעיון? זה בשביל לקרב אותו, לדעת שהוא רחוק מהשם, הוא שצריך לרדוף אחריו. יש לאיפה, כה אמר השם. כן, השם עוד רחוק ממך, כה אמר השם. מצד שני... אני לא מבין אותו, לא מכיר אותו. מצד צריך את שני, שתי הבחינות, שגם זה זה הדבר הדבר. אשר דיבר השם, הוא דיבר את זה, מי דיבר את הסיפור הזה? סולם מוצב ארצה, או ראשו, איך זה, ראשו מגיע השמיימה. כאילו גם פה וגם למעלה, והכל מחובר. יפה. ומישהו במדרגה הזאת שעושה המצווה בשמחה גדולה כל כך, עד שאין רוצה בשום שכר עולם הבא בשבילה, הוא יכול לידע בין קודם גזר דין לאחר גזר דין. כי המצוות הן קומה שלמה, והם מחיים את כל הקומות. אין קומת אדם, אין קומת עולם, אין קומת שנה. כי עולם, שנה, נפש, מקבלים חיות מהמצוות. זה כאילו זמן ימצאו מקום. כן? מלכות של עולם האצילות, היא נקראת המצווה. מלכות של עולם כאילו האצילות. הייתי מביא לך משומש. ועולם, שנה, נפש. מה אתה רוצה גם? עולם זה עולם העשייה. שנה זה עולם היצירה, זמן. נפש זה עולם הבריאה. עולם, שנה, נפש. כולם קיבלים חיות מהמצווה, זה המלכות של עולם האצילות. אז מה זה אומר? הקרקע של עולם האצילות בעצם, זה המלכות. כן, מלכות של עולם האצילות. זה הכי נמוך הרי המלכות. הכי נמוך של עולם האצילות. מלכות של עולם האצילות. אז אתה קורא לזה הכי נמוך, אנחנו נמצאים פה. בקומה רביעית. המלכות של עולם האצילות היא נקראת המצווה. והיא מחיה את כל העולם שנה נפש. עולם שנה נפש. עולם העשייה, עולם היציאה, עולם הבריאה. אז כל העולם, כל המקומות בעולם,
שנה כל הזמנים שהיו או שיהיו בעולם. נפש, כל הנפשות, החיות, בני אדם, והחוכמה שיש בכל דבר ודבר בעולם. אז עולם שכולם מקבלים חיות במצווה, זאת אומרת, אם המצווה היא כתיקונה, זאת אומרת, האדם הוא שמח המצווה בעצמה, אז היא קראת המלכות של עולם האצילות, היא משפיעה לכל המציאות שאני רואה, כל העולם שנה נפש, מה קורה? כולם מקבלים חיות, השמחה שהוא שמח המצווה בעצמה, נמשכת לכל המציאות שהוא רואה. כל העולם שנה נפש, כל התחפושות, כל התסריטים, כל המוראות, כולם הם מלאים ב... הבנתי, עד שזה יורד לעשייה שלו. עד שזה יורד למצווה, כאילו סתם בדוגמה, אם הכי נמוך באצילות זה פה, האור הגדול, ושהוא שמח במצווה, זה עובר בכל העולמות, עד שזה מגיע לעשייה שלו, ובעשייה עצמו הוא שמח. אבל כביכול הרעיון, שאם המצווה כתקנה, היא משפיעה טוב לכל העולמות. יש בעיה במצווה, מה קורה? גם בכל העולמות. זאת אומרת, אם עכשיו אני רואה פה שמשהו מפריע לי במציאות, בעולם, במקום שאני נמצא, אז המצווה שלי כרגע לא תקינה, יש לזה בעיה במצווה. מה אני מפספס פה? מה הבעיה במצווה שלי? אני אתן לך דוגמה, עכשיו אתה שם ציצית, יפה, אין בעיה, שמת ציצית, עכשיו בא מישהו עקף אותך, אתה מתעצבן עליו. אבל תגיד רגע, אני עושה מצווה, אני מקיים ציצית, למה המצווה הזאת לא עוזרת לו לכוס עליו? עכשיו אני שם ציצית, מצווה שכביכול אמרה לא לי, לא לכוס על בן אדם. איך אין לי חיות לא מפה ולא מפה? זה מה שאני שואל. זה לא שאין לך חיות. הנה, מה אומר, מאיפה מגיע החיות במצוות? אין חיות לא ברוחניות ולא בגשמיות. שזה מושלם. הולך לרוחניות אין לך חיות. הולך לגשמיות גם אין לך חיות, אז איפה אתה נהיה? אז קודם כל, הוא אומר ככה, יש שתי אפשרויות לקבל חיות במצוות. אחד, אם אני יודע שיש להם שכר עליון. זאת אומרת, אני מאמין שהמצווה הזאת, המטרה שלה, להביא אותי לאורות עליונים, לטוס מעל החלל, להביא אותי להשגה עליונה, שעוד לא חלמתי בחיי שאני אעשה. עוד לא חוויתי את זה. זה, מה הבעיה שבן אדם שהוא זקן? מה הכוונה? אני חושב שאני כבר מכיר את זה. אני יודע הכל. כן, גם הוא רואה, כולם הולכים בכנסת, פעלים, לומדים, תראה איך הם נראים, מה? עזר להם במשהו. מה כבר יצא ממני? מקסימום ככה. מה כבר יכול לצאת כבר, אתה אבל יודע? זה רק מה הגשמיות. אבל רגע, מה כבר יכול להיות? ברוחנית זה גם יכול לקרות? גם ברוחניות, אחי. ברוחנית זה גם יכול לקרות לבן אדם? בטח שכן. איך, אבל למה? למה? שהוא חושב שהוא כבר מבין ויודע, הוא כבר מבין איך עובדים את השם. זה ככה, הוא שוכח, למה כשאדם מתחיל להתקרב לשם יש לו התלהבות בעולם? הוא גילה שיש משהו חדש שהוא אף פעם לא הסתרע אותו, אתה מבין? זה מדהים אותו, בוא'נה, יש משהו חדש. מה זה, בחיים שלי עוד אימנתי שיש דבר כזה, וואו, איזה קטע, כולנו מתלהב, אתה מבין? עכשיו לאט לאט הוא אומר, טוב, בסדר, כמה אפשר להתלהב, אני כבר מכיר את זה. הוא עשה את זה קבע. הדרך של רבי נחמן אומר לך תמיד תזכור שאתה... עכשיו פה הבעיה שזה פה, זה לא דבר פיזי, אתה מבין? זה הערה. אני צריך לדעת שיש הערה גדולה, שעוד אף פעם לא הרגשתי. חיות כזאת שיכולה למלות לי את כל החסרונות. כי כל מה שחסר לי זה לא הכסף, זה לא הזה, זה לא הזה, חסר לי אור. אם יש לי אור וחיות, זה לא מעניין אותי שום דבר, שיתפוצץ העולם גם. זה לא יכול להפריע לבן אדם כלום, שיש לו חיות ואור. כל הבעיה זה שמצמצמים אותו. עכשיו מה הבעיה? אני חושב שהוא כבר מכיר את זה, ומה כבר יכול להיות? אתה מבין? הוא שוכח שכה אמר השם, שיש איזה משהו גדול ועליון, הוא צריך לראות, להשיג. אז זה ההתחלה. הוא צריך לבוא ככה למצוות, ולעבוד את השם, וגם התבודדות. הוא צריך לבוא בצורה כזאת, השם, הוא רוצה להידבק, הוא אומר, רבי יחד אומר, כל מה שאדם מתבודד, הוא צריך להגיד, מהיום, אני מתחיל להידבק בך. מה הכוונה? שעד היום לא נדבקתי בך, עוד לא יצא לי. עוד לא יצא לי. עוד לא התחלתי כלום. עוד לא התחלתי, מהיום מתחיל להידבק בך.
מהיום הולך לעשות בלאגן. הכל נמשך אחר ההתחלות. באמת, הכל נמשך אחר ההתחלות. הוא צריך להתחיל כל יום אחד, אף אחד לא מבין את זה, מה אכפת, מה אתה רוצה להתחיל, מה מתחיל חדש, מה לעשות? מה אתה רוצה שהוא יעשה? עוד פעם לנסות להניח תפילין? בסדר, אני מבין שצריך להניח תפילין. הגשמי אף עוד פעם פעם לא יכול אותה הלכות של תפילין. מה זה אתה צריך להתחיל מחדש? מה אתה צריך להתחיל מחדש? הוא צריך להתחיל מחדש, להידבק בשם. הוא צריך להאמין שיש פה אור גדול. אם הוא לא מאמין שאור גדול, הוא לא יכול, איך הוא יקבל חיות? אתה מבין? זה אחד. אז הראשון, זה להאמין שיש אור גדול. השני, זה לדעת שהשם איתו, פה, בתוך המציאות. כי גם באדם שהוא מאמין שיש אור גדול, יש לו התלהבות ורצון, חזק, וזה, אבל אתה יודע, תראה איפה זה נמצא, אתה מבין? יש התלהבות ל3 דקות, ואז יש צמצום למשך כל שאר היממה. אתה מבין את הבעיה? אז מה יעשה? אם יהיה חזק בדעת שלו, שכל מה שאני רוצה להשיג, זה את השם, נכון? את האור שלי, והוא נמצא פה איתי כל הזמן. צריך להמשיך אותו אליי. זה נקרא ששמח המצווה בעצמה. אתה עכשיו הוא מניח תפילין, הוא רוצה אורות עליונים, אבל התפילין בעצמם, הוא אומר, זה התגלות של השם. השם מדבר איתך מתוך התפילין. המילים של התפילה הוא מתפלל, נכון? הוא רוצה להשיג איזה אור גדול. לא מבין שהמילים בעצמם של התפילה, השם מדבר מתוך הגרון שלו. ההתגלות של השם בעצמו, הוא פשוט לא שומע. אתה מבין? השם בעצמו מדבר איתו מתוך הפה שלו. הוא לא שומע, הוא לא שם לב בכלל. הוא חושב שהוא רוצה להשיג דברים עליונים, ואז הוא לא הולך לו, אז הוא מתייאש. הוא נהיה זקן, והשם בעצמו קורא לו ומדבר איתו כל היום, והוא לא שומע אותו בכלל. אז זה צריך לחזק את שני הצדדים. אחד, להרגיש שיש פה מישהו. באמת, לא מכאילו, אתה מבין? צריך לדבר הרבה דיבורים של אמונה. שיקנה את זה. כן, צריך התבודדות, לעצור את הסרט, לימוד, שיחת חלום, צריך הרבה להוציא מהפה דיבורים, שיגיד הרבה פעמים בפה שלו, ששם נמצא פה, שיש פה מישהו. זה לא בכאילו, זה באמת. וזה ייכנס לו במוח, ואז הוא יקלוט, שזה לא עובדים עליו. אבל זה מה שאני בא להסביר, שהגשמי בחיים יכול לתת לך את זה. כן, אבל בטח שהגשמי לא יכול לתת לך את זה. זה כמו שתגיד לי מה, הספסל בעצמו יכול לתת לי את הקדוש ברוך הוא? כן, ודאי שלא, אבל כשהגשמי רץ לך, אז מה אתה אומר? בוא'נה, השם קיבל את התשובה שלי, הוא אוהב אותי. תראה, אני מצליח. אבל תבין, אתה לוקח את ההצלחה לעצמך, לא אליו, זה הבעיה. לא. אתה יכול להיות מאושר, אבל הגשמי מביא אותך באמת להשם. אתה אומר לעצמך, תשמע, אם הקדוש ברוך הוא פותח לי דלתות, סימן שאני בדרך. אני בנתיב. תשמע, כביכול בגשמי. אני אגיד לך משהו, לא סותר אני אגיד לך כל מה משהו. שאמרת. אני אגיד לך משהו. אמרת משהו, אבל רצית להגיד משהו. אני אגיד לך גם משהו, בגלל מה שהוא אמר, לפעמים השם אדם עושה את הבן אדם עשיר, מצליח בגשמיות, לפעמים הוא מצמצם אותו בגשמיות. זה סימן לגדולה שלו בעבודת השם? לא? לא. זאת אומרת, יכול להיות שנותנים לו עכשיו, יש עושר שאמור לבעליו לרעתו, נכון? הולך לו עכשיו, אבל מה זה עושה? מרחיק אותו. בדרך לא רעה עתידית. ויש מצב שעושים, מצמצמים אותו וזה מקרב אותו. כי עכשיו הוא מרגיש שחסר לו, הוא מתפלל יותר. אז מה, כל דתי צריך לחיות בצמצום? לא. לא, יכול להיות גם הפוך, זה לא קשור. יכול להיות שהשירות תעשה לך רק טוב, ומעניות אתה תמות. אבל יש מצב שהשירות תעשה לך טוב, ויכול להיות גם רע. ויש בשירות תרחק אותך, יש עניות. זה מאוד אינדיבידואלי. אבל זה רק בגשמי. כלפי אדם. כן, יכול להיות שהעניות תעשה לך טוב, יכול להיות שהעניות תעשה לך גם רע, נכון? יכול לבוא אליו אדם עניות, וזה יגרום לו להתרחק לגמרי מהשם, נכון? זה לא יכול לעשות. אבל זה לא כזה. אז אותו דבר גם במצוות, בעבודת השם. לפעמים נותנים לך להצליח, זה מרחיק אותך. תראה כמה דתיים יש, לא חסר. אתה מבין? בלי העיניים 5. אתה מבין? זה לא פתרון, אתה מבין? לפעמים להצליח בעבודת השם, זה לפעמים לא טוב. עושים לבן אדם לפעמים זה מזיק לבן אדם, שהוא יצליח, הוא מתגאה. אתה מבין? לפעמים אנשים פותחים לך בעבודת השם, אתה חושב שאתה גדול הדור, אתה כבר פה רוצה להעמיד תלמידים, כולה 3 ימים אתה מניח תפילין ברצף, אתה מבין? אבל מי לא רוצה לחיות ככה כשפותחים לו דלתות כאילו מלמעלה והוא, אתה יודע, חייך והכל טוב והכל רץ? מי לא רוצה לחיות? בטח, מה, זה כמו שאדם, הוא לא רוצה שיהיה לו פרנסה? הוא גם לא יגיע כאילו, כמו שאתה אומר, כאילו אם הוא יהיה שמח תמיד והכל רץ לו והכל מחייך אליו, אז הוא גם לא יגיע לידי בטלה ואז הוא לא יגיע לידי עבירה. שמע, אם השם היה רוצה, מה שאתה אומר, היה משאיר אותנו בשמיים.
לא? אם היה רוצה שהכל ירוץ לנו יפה, למה הוא יהיה אותנו לפה? תראה איזה עולם מכוער. להתמודד. אז אם אתה אומר להתמודד, אז תתמודד, אז מה? אז גם פה להתמודד. אתה מבין? זה לא סתם להתמודד על זה, זה לא גם שתגיד, להתמודד כי בא לו, יש בזה משהו מיוחד. יש פה משהו מיוחד שהלהתמודד הזה, ההסתרה הזאת, זה משהו טוב. זה לא משהו רע. זה עושה משהו טוב לבן אדם, הוא גורם לו להכיר את השם בצורה מיוחדת, יותר מהמהלכים העליונים בשמיים. זאת אומרת שהיהודי הכי פשוט, שהוא מגיע לשמיים, קצת יש לו משהו בהכרה בשם, שיותר גבוה מהמלאכים עליונים שבשמיים. בוודאי הם יותר גבוהים ממנו בלהתפלל, בלהתבודד, בהשגות, הם יותר גבוהים ממנו, אבל יש לו איזו הבנה על הקדוש ברוך הוא, שלהם אין. אבל רגע, אני בא עכשיו להגיד שהם נרכיב בשירות בדעת, יכול להיות לו חיסרון? לא יכול להיות לו חיסרון. יכול להיות שזה השירות חיסרון בדעת. לא דווקא לך. גם השירות בדעת, מה הכוונה השירות? דבר רוחניות, גם ברוחניות, גם אם אדם יש לו עכשיו התגלות גדולה של השם. הוא רואה כל מקום שהוא הולך, הוא רואה את ההשגרה של הקדוש ברוך הוא. כתוב, ותכהן עליו מראות, לפעמים מרוב שהוא רואה, הוא לא רואה. מה הכוונה? הוא מרגיש שהוא כבר מכיר את הקדוש ברוך הוא. זה משהו. זה כתוב, רבי לחו אומר, שאדם חושב שהוא יודע בדיעתו יתברך, זה סימן שאינו יודע כלל. אז אתה רואה, זה גם בהתגלות של השם, בנבואה, חשמלים, סטטיים, אורות תלת נמדיים, גם יכול להיות שזה יזיק לו, אבל זה תלוי בו, אתה מבין? תלוי בבן אדם כביכול. לפעמים השם בכוונה לא מאיר לו, הוא שם אותו במצב של הסתרה, כי הוא יודע, זה טוב בשבילו. אם אני אתן לו עכשיו אורות עליונים, משגע אותו. כן, הוא לא זה, הוא חושב שהוא כבר המשיח. כן. בעיה, הרגיע אותו, הרגיע אותי, אני אסביר לו שהוא עוד לא משיח, אבל המשיח בתוכו. הוא בחינת משיח, הוא לא עוד לא משיח פיזית. אתה מבין? אז צריך את כל זה משחק, צריך לשחק יפה את המשחק הזה. הקדוש ברוך הוא, יש לו תוכניות מיוחדות בכל מה שהוא עושה איתנו, וצריך להסכים איתו, אם זה למעלה, למטה, לצדדים, ולא לחשוב שהדשא של השכן הוא ירוק יותר, למה הוא לא? זה לא עובד ככה. השם יתברך בחר בכל אחד, שהוא יעבוד אותו במקום שלו. אם הוא היה רוצה שנהיה משה רבנו, אז שמו אותנו משה רבנו. נכון? למה הוא לא הוליד אותנו בבית של פרעה בגשמיות, ושם אותנו מלכים של מצרים, והגענו דרך הסנה בגשמיות? הוא לא רוצה לצאת לך בגשמיות את הדבר הזה. הוא ברוחניות כן. הוא כן מתגלה לך מהסנה, ואתה כן גודל למצרים, יש לך את פרעה, ואת כל השחקנים יש לך הכל. הוא אוכל להיות בגשמיות, הוא לא רוצה שתהיה משה רבנו בגשמיות. הוא רוצה שתלך עכשיו בחוץ עם מיקרופון ותגיד להם, באתי להוציא אתכם ממצרים. לא. כן, אבל בשביל הגאולה הפרטית כן. כי אומרים, למה אתה רואה ריחה בכל סיפור יציאת מצרים? אתה רואה כל מיני דברים אחרים, מקצרת, שבת, למתת מלאכות, מה זה קיצרה? תנה לנו טיפה ותלמד מכל מלאכה עוד 49. כן. דווקא ביציאת מצרים היא העריכה לנו, כי זה לכל אחד לגאולה הפרטית שלו. נכון. לא שהוא, כמו שאמרת, שצריך לעבור עכשיו עם רמקול, אני גואל אתכם. כל אחד הוא משה בחינת עצמו, לעצמו. נכון, כל אחד יש לו את המצרים שלו. משה יצא ממצרים, חזר, כאילו, גדל בפרעה ויצא ממצרים, הרג קצין מצרי, כל אחד כאילו צריך להרוג את היצר הרע שלו, כאילו, ללמוד מזה לזה שלנו. וזה התורה העריכה בזה מאוד. פסח יש לנו מצווה לספר את סיפור יציאת מצרים. למה אומרים לספר לילדים? כדי שהילדים יגדלו עם דת, שלא... אם אותו כאילו נכנסים לבום, אז שיהיה להם את ה... העיקר שהם יאמינו שגם הם יכולים לצאת ממצרים. כן, בדיוק. צריך לספר להם, בוא'נה, זה קרה, כאילו, זה לא... זה אפשרי, זה אפשרי, אפשר לצאת ממצרים. זה אפשרי. הנה, תראי, זה... אבל לא כולם חושבים בכלל במצרים, הם יודעים בכלל שבמצרים. הם לא יודעים. אז איפה מצווה? אתה מבין? קודם כל צריך לצאת. בגלל זה יש את זה של הבעל השם טוב, הבדלה, הכנעה והמתקה, אז קודם כל אתה מבדיל את המצרים ממך, שאתה לא חלק ממצרים כבר. ואז אתה מכניע אותו, ואז אתה ממתיק גם אותו. יש מצרים אבל כל הזמן, זה משהו שהוא יותר עמוק, אתה צריך להבין שהמצרים שלך זה הגרון שלך. אתה מוציא את בני ישראל, זה הדיבורים שלך. בגלל זה בסוף יש המתקה.
כי בסוף אתה צריך את זה. וגם זה, מה זה הבדלה, הכנעה, המתקה, מה זה הדבר הזה? הבדלה זה שאני שאמרנו יודע, עכשיו. הנה, שיש הבדל. הבדל בין זה יש שירות עליונים, יש השגות גבוהות, אני עוד לא שמה. יש הבדל, אני עוד לא אלוהים, אני בדרך, אבל עוד לא. יש הבדל. והכנעה זה לדעת שגם המקום שלי, הכי טוב. גם מהשם, זה הכנעה, לבטל את הישות, לדעת שגם זה מהשם. וזה המתקה, אתה מבין? הבדלה, אחי, הנה זה בא. אולי היום זה היום, לך תדע. אבל הנה, מה שאמרת פעם אחת, מישהו בא, השם דרכו לרב ג'קי נראה לי, בעורך דין, הוא אמר לו מה שנתן אמר, שכתוב בתורה מוסיף דעת, מוסיף מחוב, אז הוא אומר, תשמע, אז אם דעת מוסיף מחוב, אז עזוב, עדיף לא לדעת כלום, אני טיפש, לא יודע כלום, לא יהיה לי שום כאב. אמר לו, לא, ברוחני זה דבר טוב, כי המוסיף דעת מוסיף מחוב, שכביכול הדעת שלך, שאתה יודע שהכל זה מהשם יתברך, אז המחוב, זה שיכול איך שכחתי אותו, אני רוצה לזכור את החשבות. הבנת? זה מחוב טוב, זה לא מחוב רע שאני מתבאס. זה מחוב של קדוש, שכאילו וואלה, שכחתי את השם, אני רוצה לזכור אותו עוד, כדי שאני אסמוע מצווה, הבנת? הוא ילמד ואני לא מזה. את המצווה הזאת, כי אני רוצה לזכור את השם עוד מהמצווה הזאת, לא יודע לפקי בעולם הבא, המצווה הזאת עושה לי טוב, לקרב אותי להשם. הבנת? הצער הוא גם רוחני. בדיוק. זה צער שמקרב אותך, לא מרחיק זה אותך. מקרב אותך, זה לא מרחיק צער אותך. טוב, צער רוחני. כאילו בגשמי זה לא ככה, הבנת? זה הבא, בגשמי הורגים אותך. לא עשית ככה, יהיה לך ככה, לא עשית ככה, יהיה לך ככה. לא, אבל אם הוא ייקח את זה טוב בגשמי, אז גם מזה הוא ילמד, שבוא נגיד לו, הוא לא רוצה לדבר לשון הרע, אז עכשיו הוא יודע שאסור לדבר לשון הרע, ובטעות הוא דיבר. אז הוא יגיד, פעם הבאה אני לא אדבר. כמו שאמרת, הוא לא זכר את השם, אז פעם הבאה הוא כן יזכור כן, את אבל הוא לא השם. מבין שעצם הדיבור הזה היה מהשם, ומה אתה חושב שזה ממנו בעצמו, הוא לא מפריד בינו לבין השם. כן, הוא לא אני מבין אומר. שהדבר הרע, שכמו שהוא עשה, הוא חושב שזה ממנו בעצמו, וזה לא מהשם יתברך מה שקרה, הבנת? אז הנה, תראה, אמרנו ככה. זה מחוב טוב, בקיצור, זה מחוב לגדול, לצמוח, כאילו. כן. איפה השם לוקח? הנה, אנחנו כל מעשה הוא באמונה. כי המצוות הן קומה שלמה, מחיים את כל הקומות, אין קומת אדם, אין קומת עולם, אין קומת שנה. כי עולם שנה נפש. הם מקבלים החיות מהמצוות, כמו שכתוב, וכל מעשהו באמונה. וכתיב כל מצוותיך אמונה. שמעת מה הולך בו? כן. כל מעשהו באמונה. כל העולם שנה נפש, הכל מה? אמונה. כל מצוותיך אמונה. זאת אומרת, כל המצוות, העיקר ההשגה שלי בהם, על ידי מה? אמונה. אמונה. אם זה אמונה בגדולה של השם, אם זה אמונה שהוא מפעיל ועושה הכל. והקדוש ברוך הוא אחדות פשוט עם המצוות. שמעת מה אומר פה? השם והמצווה זה אחד. אין פירוד. מה השכר של המצווה? השם. השם. הבנת את הרעיון פה? מה הוא מחכה? מה הוא מחכה? לאור והגדולה של השם. ומה זה, הוא שמח המצווה בעצמה. שמח בהתגלות של השם בעצמו. איך המצווה. וכשמעשה הקדוש ברוך הוא כתקנן וכסדרן, אז זה הקדוש ברוך הוא משמח בהם ומתענג בהם. כמו שכתוב, ישמח השם במעשיו. עכשיו מה זה שהמעשה שלו כתקנן? יכול להיות שהם לא כתקנן כסדרן? מה זאת אומרת? שמעשה הקדוש ברוך הוא כתקנן וכסדרן כמו שצריך, אז השם שמח בהם. עכשיו אני שואל אותך שאלה, מה יכול להיות שמשהו שהקדוש ברוך הוא עושה הוא לא מתוקן ולא מסודר? יכול להיות, כאילו, סתם לדוגמה, השם, איש, לא יודע כמה מצוות לא תעשה, נכון שעשה. כן. אז בן אדם שהוא עושה מצוות, שהוא עובר על לא תעשה, השם עדיין מחיה אותו ומנשים אותו, ומהווה את כל המציאות, אבל יכול להיות שהשם לא רוצה בזה. תקשיב, הוא אומר פה, מעשה הקדוש ברוך הוא, השם בעצמו עשה את זה. אז איך זה לא כסף? כתוב כאן בפסוק, ישמח השם במעשיו, במעשים שהוא עושה. מה המעשים שהוא עושה הם לא שלמים? זה לא יכול להיות שהם לא שלמים באמת. זה אתה זה שמפריד בינו. זה אצל הבן אדם, אצלו, הוא מרגיש שהם לא שלמים. גם בגלל, בוא נגיד עכשיו, העוונות שאדם עובר, גם הם גורמים לו, זה הבעיה שלהם, מה הבעיה של כל העוונות? שהם גורמים לו להרגיש שמה שקורה פה זה לא כסדר. הם מנתקים אותו מהקדוש ברוך הוא. אבל העיקר פה זה אצל הבן אדם, זה לא אצל השם. אתה לא יכול להגיד שהשם משהו שהוא עושה זה לא בסדר. זה לא מתוקן, זה לא מסודר. הוא עושה הכל מתוקן, אבל אצלנו, מבחינתנו, זה נראה לא מתוקן ולא מסודר. כמו בעל מלאכה, שעושה איזה כלי, והכלי הוא יפה. אז היום מתענג בה. אז מה העבודה שלנו? זה להאמין שכל הכלים שהשם עושה, הם כלים יפים. אפילו שהם נראים מכוערים. זה כאילו, זה להיות שמח המצווה בעצמה. המצווה, כמו שהיא נראית בגשמיות, מה היא נראית? מכוערת.
אתה צריך להאמין שזה כלי יפה. אפילו שהכלי הזה נראה מכוער, זה כלי יפה, זה כלי מדהים. כי אם תבין מי עשה אותו. זה השם בעצמו עושה את הכלי הזה. זה כלי של הקדוש ברוך הוא, לא יכול להיות כלי יותר יפה מזה. מה זה כלי, כאילו, מעשה? כן, המעשה הזה, המצווה הזאת, התחפושת הזאת, התסריט הזה, זה הכלי הזה, זה כלי יפה. הכלי יפה הזה הוא מתענג בה. ברגע שאני מאמין שהכלי הזה כלי יפה, אז מה קורה? השם מתענג בה. מה הכוונה? מגלה את השמחה שלו בה. והשמחה של הקדוש ברוך הוא מלובשת במצוות. כי הם אחדותו. ומי שעושה המצווה בשמחה, המצווה בעצמה, אז כאילו הוא עושה את המצווה הזאת כלי יפה, נמצא כשנכנס בשמחה של המצווה, הוא נכנס בשמחת הקדוש ברוך הוא שמשמח במעשיו. וזה בחינת ישמח ישראל בעושיו. זאת אומרת, כמו שאני יודע שהשם שמח במעשיו, שכל המעשים שלו הם שלמים, אז זה גורם לי שאני יכול לשמוח בקדוש ברוך הוא בעצמו. כי כל מה שעשיתי ידע ממנו. כן, אבל זה הולך דווקא על מצווה, הוא אומר פה. זה לאו דווקא על זה לא דווקא מצווה. עכשיו זה לאו הוא דווקא שהמצווה על זה גם מצווה. לעולם הזה, זה לא קשור למצווה. זה לאו דווקא המצווה, אבל בכלליות, הרעיון שזה ככה, המצווה פה, פירוש מצווה פה, זה השכינה, המלכות של הקדוש ברוך הוא. אני צריך להאמין שהמלכות של הקדוש ברוך הוא פה, מה שהוא עשה בתמונה הזאת, זה הכי יפה, זה הכי מדהים, זה הכי טוב בעולם, הוא יודע מה הוא עושה. אם זה יהיה כלי יפה, מה יהיה? השם יתענג בה, יגלה את השמחה שלו בה, אני אשמח בשמחה של הקדוש ברוך הוא בעצמו. נמצא כשיש איזה צער ודין בעולם שנה נפש, אזי בוודאי נגרם משמחת הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שיש צער ודין... יש צער בחיבור בין העולם הבא לאספקלריה, כאילו. אז מה זה צער ודין בעולם שנה נפש? עולם שנה ונפש, אמרנו, הם הכלים של המצווה, נכון? הם כלים שיש בהם צער, מה הכוונה? שהם לא כלים שלמים. שאתה לא רואה את השם. כן. יש בהם איזה צער ודין. אפשר להאמין שזה השם... אז כמה שנפגם יותר הכלי, מה נפגם יותר? השמחה של הקדוש ברוך הוא. לא, זה לא משמח, זה מכוער, זה לא יפה. מה הכוונה יש פה דין? מה יש פה דין? מה הדין שיש פה? זה מכוער, זה לא, אין פה התגלות יפה של הקדוש ברוך הוא. אתה מבין? נפגם פה הכלי. כמו שכתוב, והתעצב בליבו. כמו שכתוב, שכינה מה אומרת, קלני מראשי, קלני מזרועי. עכשיו, מה זה והתעצב בליבו? אבל זה על אברהם, לא? על האדם הראשון. לא, אבל התעצב בליבו, זה האדם הראשון? רגע, לא על האדם הראשון. מה זה? כתוב שם, העולם כאילו, השם כאילו... השם על השם, סליחה, נכון. לא על השכינה בעצם? קודם כל, והתעצב בליבו, זה נאמר על דור המבול, דור הפלגה, הוא אומר, אמחה את האדם אשר בראתי, התעצב בליבו, מה זה הדבר הזה? למה בראתי בליבו? התעצב בליבו, אומר, מה זה? תגיד לי, מה יכול להיות שקדוש ברוך הוא מתעצב, הוא אומר, כי לא עושים את הרצון שלו, מה זאת אומרת? איזה באסה, חבל שעשיתי את זה, באמת. אבל לפני שניה הוא אמר שהוא שמח בהכל, בכל מה שהוא... לא, אבל הוא אמר את זה על מצוות. לא משנה, אני רוצה להגיד לך לא, משהו. כי אז למה השם אמר לו תעשה, אם השם שמח בהכל